דו לכם, לצערי, לצערי אני אומר את זה, תלמונד, אני אוהב אתכם, קהל קדוש. לצערי לא מעריכים את הרופאים הטובים האלה. לצערי את האנשים שמשנים לך את החיים לא מעריכים. את אלה שבאים ומוסרים נפש ואומרים את האמת בפנים, עם מתק, עם לב, עם רגש, עם נשמה, לא מעריכים. מעריכים את אלה שבאים לעשר דקות, רבע שעה, וקוראים לכולם צדיקים, מספרים איזה סיפורי סבתא ודובי ושיבת הגמדים וסינדרלה וכיפה אדומה והזאב. את זה מעריכים יותר. מוכנים לשלם להם. מוכנים, קח כל סכום תבוא. אנחנו לא מעריכים רופאים טובים, אומר רבי נחמן. אומר, למה התמעטו רופאים טובים בישראל? למה התמעטו רופאי נפשות בישראל? כי אין מי שמעריכה, מוזן ומפרנס אותם. בדרך כלל שיש אדם שבא אומר לך את האמת, אז אתה לא רוצה לשמוע. אתה לא רוצה לשמוע. אבל אם זה היה רופא, היית שומע. איך אומר רבי נחמן? עכשיו בא אדם עם גידול לבית חולים. הרופא אומר לו, תשמע, אם אתה רוצה בלי ניתוח, 7 חודשים אתה מת. אם נעשה ניתוח, נחתוך לך, נתפור לך, החלמה, אולי קצת חימו. אבל יש סיכוי שאתה תחיה. אתה תקשיב לרופא? תעשה ניתוח? למה? רוצה לחיות. אבל הרופא יחתוך אותך. הוא יחתוך לך את האור. יוציא לך איזה איבר, יתקן אותו, ישחק איתו, יגזור אותו, יחזיר אותו, יתפור אותך. למה אתה מקשיב לו? יש לך רופא אחר, אחר אומר לך, לא, אל תחתוך, אל תעשה ניתוח, לא, אל תעשה כלום. כלום, תשאיר ככה, 7 חודשים תחיה. אדיר, אבל אתה הולך להיחטף. אתה הולך לעבור הקרנות, לא אתה החיים שלי, כפר עליך, שונא ישראל ותורת ישראל. למה הוא מסכים לזה? אני לא מבין. כי הוא רוצה לחיות. אבל בשביל לחיות צריך משהו להשתנות. כדי להשתנות צריך שהרופא מה יעשה? קצת יתאכזר. שקצת יחתוך, שקצת ישרוף, שקצת יחב, אבל יש סיכוי שתחיה. זה אומר רבי נחמן, אנשים לרופא, רפואת, הגוף, מקשיבים לחתוך, אבל למי שבא לחתוך לך בנפש, להכאיב לך בטעויות שלך, לצעוק עליך כמה אתה לא בסדר, זה קיצוני, אני לא רוצה לשמוע אותו, אל תביא אותו לפה יותר. אומר, ולכן העולם יידרדר, והתורה נהבדת.